שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו בשלל הבמות שאתם כבר מכירים, גם לצפות, גם לשתף, גם להצטרף אלינו ליחידה, הקישור פה למטה. אנחנו יום שני לתחילת המתקפה המדינית נגד ישראל בהאג, המתקפה האנטישמית שמתחפשת למתקפה משפטית, אבל מה שנקרא משפטנים אמיתיים יודעים לומר שאין פה בכלל אירוע משפטי בשום מובן, וכדי להבין על מה אני מדבר, הבאנו לכאן משפטן אמיתי. שלום לעורך הדין גיא בוסי, מומחה למשפט חוקתי, שלום. שלום, שלום, מה שלומך? שלום למאזינים. אז כמקובל אצלנו, אומרים שלום לאורח, מציגים את הנושא ועוברים לפרסומת קצרה, מיד אחר כך נעמיק בדיון. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכו'. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית, לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את האיראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית, מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על פרסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן. כן, זה הולך להיות מעניין, הקורס הזה עם יוסיאן. תגיד בוסי, כשאתה ואני אומרים שהאירוע בהאג הוא בכלל לא אירוע משפטי, למה הכוונה? בוא ננסה להבין את זה כך. יש בית. כדי לבנות בית צריך יסודות. בלי היסודות אין בית. והיסודות של בית הדין הבינלאומי בהאג זה שמדינות יסכימו להיות חלק ממנו, או שהם יהיו בכלל מדינות. או שני המקרים לא מתקיימים. ישראל מעולם לא ישררה את אמנת רומא. שהיא זאת שמכניסה מדינות פנימה, 128 מדינות כן אישרו, ארה״ב ואנחנו לא. והדבר השני, מי שאיננה מדינה, איננה יכולה לבוא ולבקש משהו, ועם כל הכבוד, פלסטין איננה מדינה, מעולם לא הייתה מדינה. נשים בצד את העניין שהעם הפלסטיני עצמו הוא עם מומצא, אם זה הביטוי המתאים. אז צריך להבין, אין כאן אירוע משפטי בכלל, יש כאן אירוע אנטישמי, שמטרתו הפעלת לחץ על ישראל כדי שתפסיד במלחמה. המטרה של מדינות המערב, תוך השימוש בצווי המעצר המנהלי והדיונים האבסורדים, תחשוב שהדיון שהיה בפעם הקודמת בבית המשפט הדומה בהאג, היה על זה שישראל מרעיבה את האוכלוסייה, כאשר הנתון העובדתי של האום אומר שבזמן שאני ואתה משוחחים, יש יותר מסעיות סיוע בעזה מאשר השבעה באוקטובר. אז כל האירוע הזה הוא אבסורד, הוא לא היה צריך לקרות. יש כאן נטו אנטישמיות ושימוש בכלים של העולם המערבי כנגד ישראל כדי להכניע אותה, להוריד על הברכיים ולקיים את אותו חלום בלתי מתקבל על הדעת הזוי ומטורלל של הקמת מדינה פלסטינית לצידה של מדינת ישראל שבתוכה יהיו כמובן גם ערבים, מדינה פלסטינית תהיה נקייה מיהודים, שהמטרה, תהיה ברור, זה כדי להוציא אותנו מכאן. לא רוצים כן. אותנו כאן, והעולם המערבי משתמש בכל הכלים העומדים ברשותו כדי לעשות את זה. תשמע, אפשר בהחלט לומר שישראל מחוללת אסון הומניטרי בעזה, שטיבו של האסון הוא גרימת השמנת יתר לאוכלוסייה, עם כמות המזון בחינם שנכנסת לשם, אין לתאר, כמות הקלוריות פר אדם היא מעל ומעבר למה שהם צריכים. תשמע, אני רוצה לשאול אותך שאלה כזאת. אתמול ראיינתי בבמה אחרת את חברת הכנסת טלי גוטליב, והיא אמרה לי דבר מדהים, שלפני ההחלטה לשלוח את אהרון ברק לבית הדין האחר בהאג, זה שקורא לעצמו בית דין לצדק, אז הגיע נתניהו לישיבת סיעת הליכוד ואמר, "זאת ההחלטה שלי." אומרת טלי גוטליב, גם חברת כנסת, אבל גם משפטנית, סליחה, אבל אין שום חובה. והתשובה של נתניהו לטענות של גוטליב הייתה, אני פועל על פי הייעוץ שקיבלתי. עכשיו, הייעוץ המדובר, זה ברור לחלוטין, יושבים אנשי המחלקה לדין בינלאומי במשרד המשפטים, הם נגועים בדבר, הם מצויים בניגוד עניינים מוחלט, כי אם הם יגידו את המתבקש, את המצב המשפטי, אין לישראל שום חובה ושום סיבה להצטרף לפרסה הזו ולהכיר בשני הבתי דין האלה, הם באופן אוטומטי מוציאים את עצמם מהשולחן, הם לא מתעסקים בזה יותר, זה עובר למשרד החוץ. מה אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע את המציאות שבה הממשלה שלנו שוב מסתמכת על עצות אחיתופל של פקידים אינטרסנטים שמצויים בניגוד עניינים ועלולים לשכנע את הממשלה להכיר בבית הדין הפלילי הזה? אתה פשוט אחזת את השור בקרניו.
ראש הממשלה קיבל עצות אחיתופל, נשים בצד את חושי הערכי, אבל קיבל עצות אחיתופל. אנחנו קוראים כל שבת בבית הכנסת לך דודי של רבי שלמה הלוי אלקבץ, אומרים שם סוף מעשה מחשבה תחילה. אני זוכר אותך, לעניות דעתי גם התראיינתי אצלך, שהתחננו לא ללכת להג, לא ללכת להג. ונכון, מי שנתן את ההצעה הזאת זה כנראה החבר'ה של המחלקה הבינלאומית, שהם רוצים עבודה, ואסור היה להקשיב להם. אסור היה להקשיב להם, אנחנו צעקנו בכל כוחותינו הדלים לראש הממשלה, אל תעשה את הדבר הזה, אל תשתתף בפרסה, ומסתבר שצדקנו, כי תראה אנה אנו באים. קודם כל הוציאו שני צווים נגדנו, עכשיו הולכים להוציא צו עצירת מלחמה. זה תיאטרון אבסורד, זה מקום אנטישמי, אסור היה להתקרב אליו. ושמע, אני רוצה להגיד איזו אמירה כללית. היועצת המשפטית לממשלה איננה היועצת המשפטית לממשלה, אלא היועצת המשפטית לאופוזיציה ולאחים לנשק. כל מה שהיא עושה זה נגד הממשלה, נקודה. אני רק מבקש להזכיר את אותם שלושה טרוריסטים יהודים שרצו לעלות באש את כביש מספר 1, הביאו גלונים של דלק, הביאו, בוא נגיד, טרוריסטים יהודים לכאורה, אבל כלום לא קרה. כאשר אני מזכיר את אותם שני אחים שרק על מחשבה של הדבר הזה קיבלו 30 חודשים ו-28 חודשים בהתאמה בתקופת ההתנתקות. אז יש כאן יועצת משפטית לממשלה שכל כולה עם המחאה, עם האחים לנשק, עם האופוזיציה. אז ברור שהעצות של אלה לידה, אלה שכולל המחלקה הבינלאומית, יהיו כאלה שמבקשים לפגוע בממשלה. הציבור צריך להבין, מה שקורה כאן זה טירוף הדעת. מערכות המדינה קמים עליה לחלוטיה. זה משהו שלא נתקלנו באף מדינה בעולם, ואנחנו ממשיכים לתהום הזה בעיניים עצומות. נקודה אחת שאני רוצה להגיד בעניין הזה. אני מעולם כילד לא הבנתי איך זה ששרפו את האסמים הסיכריקים. יש מצור בירושלים, יש בה תבועה ל-20 שנים, אבל אנשים שורפים את האסמים. עד שראיתי מה קורה כאן. כנראה שהסנאות בין יהודים מעבירים אותם על דעתם. אגב, זה לא רק בין יהודים, זו תופעה שקורית במאות האחרונות גם במקומות אחרים. אנחנו יודעים שברגע שקבוצת מיעוט מחליטה שהשלטון שייך לה בכל מחיר, שריפת הסמים זה צעד כמעט בלתי נמנע, ובוודאי שלא הצעד החריף ביותר בשלב הזה, וצריך להכיר בזה שהמיעוט השמאלני שהפסיד בבחירות ושאין לו אופק דמוגרפי להשיג כאן שליטה דמוקרטית בעתיד הנראה לעין, לא יבחל באמצעים עד שאנחנו לא נתעורר ונעמיד אותו על מקומו. אני רוצה לחזור לסוגיית צווי המעצר, ושוב, לנהל דיון משפטי קצר, כי ראינו לדוגמה את תגובת המופת של אנגליה, אנגליה חתומה על אמנת רומא, והיא אומרת לבית הדין אין סמכות לדון בנושא. שים לב, זה לא שהם אמרו נתניהו לא אשם בהרעבה או בפגיעה מכוונת באזרחים. הם אמרו, אין לבית הדין סמכות. עכשיו, שאלה שלי היא כזאת, אם בריטניה מאמצת את הגרסה הזו, האם בתור גוף שחתום על אמנת רומא, אם מחר ראש הממשלה ושר הביטחון ינחתו על אדמת בריטניה, היה והצו באמת יצא, האם יוכל, לצורך העניין, ראש הממשלה בבריטניה, להגיד לרשויות אכיפת החוק, הלו, אתם לא באמת חייבים לעצור אותו, כי אמנם בית הדין שאנחנו חתומים על האמנה שלו הוציא צו, אבל הצו משולל תוקף משום שהוא נעשה בניגוד לאמנה שלא מסמיך אותו להוציא את הצו הזה. האם תרחיש כזה הוא אפשרי מבחינה משפטית? צריך להבהיר בצורה הכי חדה. בלתי אפשרי, זיו. הציבור צריך להבין, מהרגע ששלושת השופטים יאשרו את הצו שמבקש אותו תובע בחן, חן אחמד, אני לא זוכר את השם שלו המלא. קרים חן. אין דרך. קרים חן. אין דרך, זיו. כל מדינה מחויבת ברגע שאותו אדם נוחת לעצור אותו ולראיה. דרום אפריקה, ערכה כנס מאוד מאוד גדול בערך לפני חודשיים, פוטין היה אמור להגיע, אבל כמו שאתה יודע, לפוטין יש צו מעצר. והם אמרו לפוטין, אנא ממך, אל תגיע כי אנחנו נהיה מחויבים לעצור אותך, ואכן הגיע ראש הממשלה, הוא שר החוץ. אז זיו, 128 מדינות, ברגע שראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל, לפחות לפי הפרסומים, במידה וחס וחלילה יצאו הצווים האלה, באותו רגע יעצרו אותם. ובואו נודע על האמת, אותם גופים שדיברנו עליהם, הם לא בדיוק אוהבי ישראל. אז אני אומר שהם גם לא יקשיבו לראש הממשלה. מדינות טוטליטריות או דיקטטוריות או סמי-דיקטטוריות שחתומות על האמנה, יכולות לעשות דבר כזה, אבל בשום פנים ואופן לא מדינה דמוקרטית. אם אתה זוכר, פעם היה משהו לגבי ציפי לבני, אז אמרו לה לא לנחות, והיא לא נחתה. אבל אם אתה נוחת, אותה מדינה מחויבת לפי האמנה לעצור אותך. צריך להבין, תהיה עצירה, יהיה משפט, ישחררו, אבל עד סוף הדיון.
אני משאיר פה את הכוכבית, את השאלה מרחפת באוויר, כי מה עושים כאשר בית הדין חורג מגבולות האמנה שעליו חתומה אותה מדינה שמתבקשת לעצור, לפי פירוש הדין הפנימי של אותה מדינה, זאת שאלה שצריך לדון בה. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה לא משפטית בהקשר הזה. בוא נגיד שוב, שהצו הזה יוצא, ולפי מה שאני מבין, הסבירות שהוא לא יצא כרגע היא מאוד מאוד נמוכה, היא תלויה בנכונות של הבית הלבן להטיל סנקציות אישיות על השופטים ועל התובע, זה הסיכוי היחיד שלנו שהצו לא יצא. בוא נניח שהצו יוצא. האם מבחינה בינלאומית, הסברתית, תרחיש שבו בעקבות יציאת הצו, עולה ראש הממשלה על מטוס ונוחת בבריטניה ואומר לבריטים, מה תעשו לי? נראה אתכם עוצרים את ראש ממשלת ישראל. ואחרי שהם לא יעצרו אותו, משום שהתמונות הבינלאומיות הללו יאתגרו את הבריטים, קרוב לוודאי שזה לא יקרה, וזה יוריד שכבה, ואחר כך הוא ממריא משם ונוסע לאוסטריה, שגם היא חתומה על האמנה, ואומר, קדימה, אוסטרים, תעצרו אותי, והם לא יעצרו אותו, ומשם הוא נוסע לפגישה ממלכתית עם חיט וילדרס בהולנד, שגם הוא לא יעצר אותו, ותחנה אחרי תחנה, המעמד של בית הדין הבינלאומי ושל האמנה הבעייתית הזאת הולך ונשחק. אולי זה הפתרון במישור המדיני? קודם כל, אני רוצה להגיד שאני מאוד נהנה מהרעיונות איתך. שאלות שלך הן באמת חדות וגורמות לנו ולמאזינים לחשוב. אז תראה, אני לא הייתי ממליץ לו לעשות את זה, אלא אם כן סגרו את זה מראש. לא הייתי ממליץ לו לעשות את זה, כי הסיכון של התמונות של ראש ממשלה יהודי ישראלי, ראש ממשלת ישראל נעצר, אני לא חושב שהם יהיו לטובתנו, אבל אין ספק שאלת הרעיון גאוני במובן הזה שאפשר לתפור את זה, לעבור במספר מדינות מערביות באירופה, ולהראות מה שווה בית הדין. אבל אני רוצה להציע הצעה אחרת. אתם מוצאים צו מעצר נגדנו? אני הייתי מיידי סוגר את אונרה, מפסיק להכניס פנימה משלוחים, עוצר זיו את שלושת צינורות המים שאנחנו נותנים ברגעים אלו ממש לחמאס, עוצר את מה שאמרת קודם, הקשבתי לראשית התוכנית, שכמעט חצי מיליארד דולר עושה החמאס מהסיוע המוניטרי שמגיע אליו. אז אני הייתי עושה פעולות אחרות, אנחנו יכולים לעשות הרבה מאוד פעולות. אתם חושבים שאנחנו כאלה? בואו נראה לכם איך אנחנו כמעט כאלה. העולם אוהב מנצחים. הסיבה שמכים בנו ללא רחם שוב ושוב ושוב, כאילו אנחנו אסקופה נדרסת, זה בגלל שהשלמנו על מה שהאיראנים עשו לנו, השלמנו עם מה שהחמאס עשה לנו, ואנחנו מקבלים את העולם. אם ריבונו של עולם ייתן כוח לראש הממשלה בעזרת השם, והוא יהפוך להיות חזק ויעמוד על מה שאנחנו אומרים ויבצע פעולות. אמרתי לך, תחשוב, שלושה ימים לעצור את כל הסיוע לעזה. אני חושב שאנחנו במקום יותר טוב, אבל את השאלה שהעלית צריך להפנות לדרג המדיני. אז זהו, שאלה מאוד יפה, אפשר באמת לעשות להם תרגיל. כן, לפני סיום אני רוצה לשאול אותך, מה קרה לנתניהו? איפה נתניהו של הקורונה? איפה נתניהו שלא רואה בעיניים, שעוקף בתור כדי להשיג לנו חיסונים, מפעיל יצירתיות? נכון שהממשלה שלו ספגה מכה עם כישלון הרפורמה, וההיסטוריה עוד תדון במה בדיוק קרה שם. אבל כעת יש מלחמה, והלא, אם הוא היה מוביל אותנו לניצחון ולא נוקט את הקו הרופס הזה מהרגע הראשון, בוודאי היינו במקום אחר. אנחנו הולכים מנפילה לנפילה, מכישלון לכישלון, והוא לא סוטה מילימטר מהנתיב של אנחנו נעשה מה שהעולם אומר, כי אוי ואבוי אם יגמר לנו האשראי המדיני. מאיפה קו החשיבה הזה ואיך מסיטים אותו ממנו? קודם כל, אני מסכים איתך לחלוטין. מר נתניהו, שהדבר הזה נפל עליו עם הפשלה הנוראית של הצבא, מאז שלושת החודשים הראשונים מתנהל בדשדוש. מתנהל כמו שהלחץ הבינלאומי מופעל עליו. איך לצאת מזה? אני לא יודע, אבל יש לי רעיון. אמר מר גנץ שהוא מתפטר בשמיני לשישי, אם לא ששת הדברים ש... הוא ביקש, חבל שהוא לא ביקש שחד קרן יגיע לגן החיות של הספארי ברמת גן, את זה הוא לא ביקש. ביקש אישה דברים. להגיד לו, מר גנץ, אין שלום, אתה מפוטר מחר. הוא יקבל חזרה את הכוח, יהיה עוצמה, אנשים שהצביעו לו ירגישו את זה. אני לא מצליח להבין למה הוא לא מבצע פעולות מהסוג הזה. הרי בוא נדע לאמת, מר גנץ הוא נציג של המפלגה הדמוקרטית בקבינט המלחמה. ראינו בדיוק מה קרה אחרי שמר בני גנץ נסע בלי אישור לארצות הברית, איך 24 שעות אחרי זה, מה שקרה בארצות הברית השתנה. יש לך כאן הזדמנות למישהו שאומר, אני לא רוצה אותך, אני לא מאמין בך, אתה תחשוב שבשעת מלחמה חבר קבינט יוצא ואומר שראש הממשלה מפעיל שוקל שיקולים פוליטיים ולא שיקולים עניינים. פטר אותו, זרוק אותו מכל המדרגות, אתה רואה את שרון משאיר אותו, אתה רואה את שמיר משאיר אותו, כל ראש ממשלה אחרת, יש כאן הזדמנות. אבל השאלה מדוע ראש הממשלה הולך או מקשיב ללחץ המדיני, אני באמת לא יודע. כנראה שדברים שרואים שם לא רואים מכאן, אבל אין ספק שאנחנו מדשדשים, אין ספק שמה שקורה בצפון, זיו, זה טירוף הדעת. התזה כן. של ישראל אומרת שאנחנו מעבירים את המלחמה אל שטח האויב, וכרגע בלבנון אנחנו במלחמה.
אני אומר, הנה דוגמה, אין חשמל בזרעית, אין חשמל בשטולה, אין חשמל במטולה, אין חשמל בביירות. אין גני ילדים בצפון, אין גני ילדים בלבנון. זה פשוט, תראה להם. העולם אוהב חזקים, אדוני ראש הממשלה, אם אתה שומע את זה. תהיה חזק, העם איתך, אני לא מבין, אתה מנהיג עם עם מאחוריו. 80% מהעם לא רוצים מדינה פלסטינית. אז גנץ וגלנט רוצים, תזרוק אותם. כן. טוב, דברים כדורבנות. גיא, לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה לשתף אותך שאנחנו עושים כאן איזשהו קמפיין קטן בערוץ טוב, ואנחנו שואלים כל מרואיין את השאלות הבאות. השאלה הראשונה, מה אתה אוהב בערוץ טוב? האמת שאני אוהב את הדיון המאתגר, הדיון הארוך, זה לא מהיר לתת, כמו שאתה יודע, אני גם מופיע בפטריוטים, ושם אני צריך להעביר את המסך תוך 20 שניות, לך אני יכול להסביר, אני מרגיש שהמאזינים, אז זה הדבר, הרצינות של, של העניין. מה החשיבות בעיניך של כלי תקשורת עצמאיים, כאלה שהם לא חלק מממסד גדול שהטונים בו מוכתבים? תראה, אני זוכר את שר התקשורת שלמה קרעי אומר שהוא, אני אומר שהוא גם מקדם את זה, שלבטל את הכל, לבטל את הרגולציה, לבטל את הגוף הזה שלפי דעתי הוא יחיד בישראל, איך קוראים לגוף שאחראי על הרשות השנייה, משהו המפקח על הרשות השנייה, שכחתי את השם, לבטל, וכל מי שרוצה, ככה זה נקרא הרשות השנייה? אין לזה, אחרי זה יש לזה עוד שם. כל מי שרוצה לשדר, יכול לשדר. הרי המהות זה חופש ביטוי, המהות זה פלורליזם. אנחנו במשך שנים היינו בערוצי שהאינדוס תודעה בה היה פשוט דרמטי. רצו לקדם משהו, אתה יודע, כמו שאתה אמרת בתחילת השיחה. במשך שנים הנדסו לנו את התודעה שבית המשפט העליון הוא השכפ"ץ שלנו, השכפ"ץ שלנו, סליחה, שבית המשפט העליון הוא מגן עלינו. אוי ואבוי אם רק ניגע בדש מעילו של בית המשפט העליון, כי אז תוך דקה יעצרו את החיילים, ואז במלחמה הכי צודקת אי פעם, שאנסו את בוטנו, ביטרו את, גוף, את האיברים של ילדינו, אנחנו רואים מה בית המשפט העליון אומר. מה שווה את השכפ"ץ? השתיקה של הפרופסורים ולשופטים היא חרפה. תבואו ותגידו, הסברתם לנו, והנה עשינו מה שרצינו, קשרתם את ידיו של צה"ל, לא נועל שכן, כל הדברים שביטלתם, והנה זה מתפוצץ לנו בפרצוף, גם בסיוע שלכם. עורך הדין גיא בוסי, מומחה למשפט מנהלי וחוקתי, תודה רבה על השיחה. תודה גם לכם, צופות וצופים יקרים שהייתם איתנו. אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים כאן בערוץ טוב. אתם יודעים כבר איפה צופים בנו, אז קדימה, גם תשתפו וגם תצטרפו ליחידה שלנו, תתמכו בנו ותחשפו לתכנים מרתקים ייחודיים שמחכים רק לחברי היחידה. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים, מפתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה.